אני מבין שכולם עייפים אך רצוצים. אתם יודעים שאחד התיקונים המפורסמים שתיקנו אותנו בילדותנו ועדיין מתקנים אותנו, לא לומר מעיז, העיז, אלא לומר מעז, העז. לפני שאדבר על זה קצת, שאלתי את עצמי האם התיקון הזה עזר, ואז כמובן במקרה הזה הטוב ביותר לבדוק בגוגל. אז איך אתה מעיז, יש 345,000 עיקרויות, איך אתה מעז, 329,000. זאת אומרת, זה לא שמעז לא קיים, אבל עדיין המעיז, כן, עוז לו, כן, על אף תיקונים במשך עשרות שנים. עכשיו, אני השתתפתי, יש מין פורום כזה, מין התכתבות כזאת ברשת, במרשתת, של אנשים שמתעניינים מאוד בלשון, הם לא בלשנים, אבל אנשים שמתעניינים בלשון, ומישהו שאל מה קורה עם הצמד הזה, מעז או מעיז, ואז מישהו הבהיר שבאמת שהכוונה לאומץ או לחוצפה לעשות משהו, אז המילה הנכונה היא העז, והשורש עין זין זין ובניין היפים. לעומת זאת, העיז משמעותו אחרת לגמרי, אסף, כן? וכמובן, כן, הנה יש לנו פה תלמידי חכמים, כולם, כל בנייך לימודי השם, הרי זה מבוסס על, במקרא בסך הכל יש שתי עיקרויות של העז. יש במשלי העז איש רשע בפניו, ויש גם כן במשלי העז הפניה ותומר לו. אז זה מצד אחד, אז פה באמת מדובר על חוצפה, משהו מעין זה. טוב, בסדר, אמרתי משהו לא נכון? כבר הספקתי להגיד משהו לא נכון? ולעומת זאת, העיז, אז יש לנו בישעיה, למשל, נדדה מדמנה יושבי הגבים העיזו, כן, אספו, שאו נס ציונה העיזו אל תעמודו, התאספו, ואולי המפורסם ביותר בספר שמות, ואתה שלח העז את מקרך, אבל משם אי אפשר לדעת כלום, כי זאת צורת ציווי. אבל העניין הוא שבעצם היום בפועל הזה לאסוף, להעיז, איש אינו משתמש, נכון? אנחנו לא משתמשים בזה. אם אנחנו רוצים לאסוף, ברובנו יש צון, אני מבין, אבל אם אנחנו רוצים לאסוף אותו, אז אנחנו אוספים אותו ולא מעיזים אותו כל כך. אבל, ולכן הרבה מאוד אומרים להעיז במשמעות האחרת, האסורה. ואז מישהו שאל את השאלה, והאדם שכתב את ההבהרה הזאת בפורום, הוא ציטט את מילון רב מילים שכותב על העיז חלופה רווחת בלשון הדיבור להעז, וגם במקום אחר בלשון הדיבור גם העיז. ואז אני כתבתי בתגובה תיקון קל, לא רק העם של היום, כבר בתקופת חז"ל אמרו כך, כפי שמעיד הכלל התלמודי המפורסם, אין אדם מעיז פניו בפני בעל חובו. זאת הייתה ממש הטלת פצצה. כבר חז"ל לא ידעו עברית, ויש בין המתכתבים בפורום הזה אנשים דתיים, חרדים אפילו, חרדים לדבר השם, אז הם צריכים מיד לתרץ. איך זה ש... אז אחד למשל כתב, לא, כנראה כשזה פועל יוצא, אז מותר לומר העיז, העיז, אין אדם מעיז, אבל אז מיד כתבתי, אבל שוברו בצידו, הרי העז הפניה זה בדיוק פועל יוצא. אז אפילו, תראו איזה פלפולים, אילו פלפולים הם השתמשו. אז אחד כותב, אולי היוד שמעיז, אולי היא מעידה על תנועת אה, ולא על תנועת אי, הרי יוד יכולה להעיד על תנועת אה. ויש דברים כאלה, כמובן בכתבי היד של לשון חז"ל. אבל מיד כתבתי לו שיש ניקודים ומסורות שבמפורש מנקדים בחיריק וכל העדות, ואין בזה ספק בכלל. אז זה דבר אחד. עכשיו אני אתן לכם דוגמה אחרת. רבים מבכים את ההגייה המרושלת שלנו ואת האובדן של כמה וכמה הגאים מהעברית הקדומה, כן? הגאים, כן? חטא, עין, רש, חוף, סעדי, טט. עכשיו אני עצמי בין המבכים האלה. אני רוצה להגיד לכם, אני עדיין בילדותי, חלק גדול מחבריי דיברו כך. עכשיו חשבתי שאולי אני כבר לא זוכר כל כך בילדותי, זה כבר... עבר זמן מסוים,
אבל היום באמת נסעתי, עינה לידי, הקדוש ברוך הוא עינה נהג מונית, שהתברר זמן קצר אחרי שהתחלנו לנסוע, שאנחנו באותו גיל בדיוק, איזו חטא ועין, הוא תימני, כן? ומה זאת אומרת, אבל זה אני לא יכול להגיד לכם, לא יכול למנוע מכם גם את הדבר הזה, שכשהוא צלצל אליי, כשהוא אומר, אני כבר בדרך, ואתה דוקטור בני ברק. אמרתי, דומה, גבריאל בירנבאום, זה קצת... אז הוא אומר, אבל איך יכול להיות, אצלי כתוב בני ברק. בכל אופן, אנחנו התחברנו והתיידדנו ואפילו קבענו שאנחנו צריכים להמשיך את השיחה ביציאה, אבל לא על עניין הזה, זה עניין פוליטיקה ולא חשוב. לא אומר לכם את דעותיי כי תסלקו אותי מכאן. בכל אופן, אז, אבל מה? עכשיו, האם זה דבר חדש, אובדן היצורים האלה? אז כפי שאומר מחבר ספר קהלת, יש דבר שיאמר לאיזה חדש הוא, כבר היה לעולמים אשר היה מלפנינו. אז מתברר שהתופעה הזאת שאפשר לקרוא לה התערערות היצורים הגרוניים, וכשמדברים על זה חייבים לשתות קצת. גרוניים זה, כן? אז התופעה הזאת מתברר שהייתה כבר קיימת במלוא עוזה בתקופת חז"ל. סלע. מה שקרה, הנה, הזכיר, נדמה לי שהזכיר את זה אחד הדוברים לפניי, או אולי, כן, אני חושב, ידידי מוטי מישור, אין מורידים לפני התיבה להתפלל כשליח ציבור, לא אנשי בית שאן, ולא אנשי בית חיפה, ולא אנשי טבעונים, מפני שקוראים לאלפין עיינין, ולעיינין אלפין. כן? ומישהו, אני לא אלאה אתכם, אבל מישהו אומר לחברו שם שהיזהר כשאתה הולך לקרוא את הפסוק בישעיהו פרק ח' וחיכיתי להשם, כי אם אתה תקרא את זה כמו ההונגרים, ההיכיתי, כן? כנראה כבר אז לא נמצאת מחרף ומגדף, כן? דרך אגב, אתם יודעים שבדיוק בפסוק הזה, אני לא יכול להתאפק, גם את זה הזכיר אפילו פרופסור בר אשר, את העניין של ציפיתי וכו'. זה הפסוק הזה אומר, וחיכיתי לאדוני המסתיר פניו מבית יעקב, וקיוויתי לו. חיכיתי וקיוויתי. ועוד רוצים שאנחנו נאסור את זה. מה שהיה מותר לישעיהו, לנו יהיה אסור. אז האקדמיה לא שמעה להם. עכשיו, לא רק העניין הזה של התערערות היצורים הגרוניים, לא רק מהסיפורים האלה אנחנו יודעים אותם. אנחנו רואים שבכתבי יד של לשון חז"ל, למשל, יש במסכת ברכות עד מתי הוא מברך, עד כדי שיתעכל המזון שבמאיו. אז יתעכל היום, לאף אחד לא יכול להיות ספק שזה עין כף. אבל בכתבי היד הטובים כתוב דווקא א' קו, יש בזה חילופים וכו'. או למשל, יש, נו הייתי יכול לכתוב על הלוח מה שאי אפשר, אל תרבה, יש במסכת אבות, פרק א', רבן גמליאל אומר, עשה לך רב והסתלק מן הספק, ואל תרבה לעשר עומדות, עמדות, בסידורים של היום זה כתוב באלף, אבל יש כתבי יד שזה כתוב בעין, ומנקה... סופר כתב יד קאופמן עשה דבר מאוד מעניין, הוא התחיל לכתוב את זה באלף, כתב אלף וו מם, נגמרה לו השורה, אתם מכירים את השיטה הזאת, אז לא היה אפשר ליישר יישור מלא, יישור כמו שיש לנו, אז גומרים את השורה, מתחילים את המילה מחדש, ברגע שהתחיל אותה מחדש, התחיל אותה בעין, זאת אומרת זה מראה שבפיו כבר הדבר הזה לא היה עכשיו. בפיו תגידו בסדר, המעתיק חי מאות שנים אחרי תקופת חז"ל, אבל זה משקף כבר את הספק שהיה בתקופת חז"ל. ויש למשל, כתוב שמוציאים את התיבה לרחובה של עיר ונותנים עליה אפר מקלה, ולא היו מתעלפים עליה. אז זה לא הכוונה, כמו שהיום אומרים, הוא לא מת עליה או משהו כזה, הוא לא מתעלף עליה, אלא, ולא הכוונה, ולא היו מתחלפים. כן, עין וחטא. כן, לא הבחינו. ואתם יודעים שחוני המעגל, מה הוא עשה כשרצה? עג עוגה, אבל בעצם זה חג חוגה. כן, זאת אומרת שלא הבחינו בין חטא ועין לפעמים. ויש לנו רבי אלעזר חסמה, חסמה, אבל בכתבי היד הטובים מנוקד חסמה, אבל יש מקומות שכתוב חסמה.
ומוחל ומוהל וחבל והווה, זאת אומרת התערערות. עכשיו מה לגבי הה והאלף? אתם יודעים שמשפטים כמו המורה אמרה להורים שהיום היא הייתה באלם היות שהם הפסידו התרחשות מהממת, כן? אז אלה דברים שבכל יום שכך אנשים מדברים היום, אבל בלשון חז"ל יש לנו איכן במקום אחד, היכן במקום אחר, איזה במקום אחד והיזה, אתם לא תאמינו לי אבל זה קיים, אלך והלך, אגדה והגדה כולם יודעים, אנחנו כבר הבדלנו ביניהם אבל במקור לא היה הבדל, הבטחה והבטחה כנ"ל, אזכרה והזכרה לא עלינו כנ"ל. עוד בעניין הזה, במבטאנו המרושל אנחנו אומרים יהודה במקום, כן, יסו יהודה המפורסם, כן, במקום יהודה, להתראות במקום להתראות, להתכסות, לפעמים להיכנס, צריך להיכנס הביתה, צריך להיזהר, אבל בלשון חז"ל בדיוק המילים האלה, יש טילים במקום תהילים, כן, וזה לא רק בבדיחות הידועות ולא רק ביידיש טילם, כן, טילם זוגר, אבל יש טילים, תו יוד למד יוד מם, ולסכל ולהתכסות וקוראים במקום קוראים וממלאים במקום, זאת אומרת יש הדבר הזה. עכשיו נלך לדבר קצת שונה. אתם יודעים שילדים לפעמים אומרים, עכשיו זה כבר אצל הנכדים שלי אני שומע, שמעתי את זה אצל ילדיי, שבמקום שתיתי שתעתי, קנעתי, בנעתי, איך? לא, רגע, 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 נגיע, את לוקחת לי, הכנסתי, יש לזה מקום כבוד, כן, הרגעתי אותך, יש לזה מקום כבוד. לא, אז זה דבר יפה, כי אתם מבינים איך זה מגיע, שתעתי. אם אומרים בראתי, כן, מצאתי, אז למה לא שתעתי? עכשיו, אצל חז"ל אותו הדבר אבל הפוך. קריתי, מצינו, כן? כי אם אפשר להגיד קנינו, למה לא קרינו? זאת אומרת, אנלוגיות כאלה שאפשר לקרוא להן אנלוגיות מוטעות. אז הנה, ממש אותו הדבר, אותם השינויים שאנחנו מוצאים אצלנו, אנחנו מוצאים בתקופת חז"ל. עכשיו הגענו למה שהחברה אמרה קודם, אחד השיבושים המעצבנים אותנו, הפסקתי, הברזנו, כן, היא הפתיעה, אבל רבותיי, זה נשמע בציבור כזה שרובכם מורים ועורכי לשון וכו', אז זה נשמע ככה מין קוריוז, אבל פעם אפילו אני כשהתחלתי רק לדבר ועוד לא הספקתי ואז אמרתי, אתם יודעים שהמילים הספיק והפ... אז מישהו אומר, למה אתה אומר כל הזמן היא? למה לא ה? כן, זאת אומרת, הם באמת חושבים שזוהי הצורה כבר, חלק מהם. אבל הנה היו הדברים מעולם. חוקר, אחד החוקרים החשובים ביותר של, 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 של לשון חז"ל, יחזקאל קוטשר, עליו השלום, יש לו מאמר מפורסם שנקרא ביצוע תנועות אי ואה, והוא הוכיח שבלשון העברית והארמית שהייתה בפי תושבי ארץ ישראל בתקופה שבערך בין שנת 200 לפני הספירה ועד המאה הרביעית החמישית לספירה, זאת אומרת מתקופת תרגום ה-70 ועד תקופת הרונימוס בערך הוולגטה, לא היו קיימות בכלל התנועות הקצרות או ואי, ובמקומן אמרו והגו או ואה, כן? דומה מאוד. ואיך אנחנו יודעים את זה? סיפור ארוך, מי שרוצה יקרא שם, אנשים עשו פה כבר תעמולה לספריהם, אז אני רק אעשה תעמולה למאמר הזה שנמצא בכמה וכמה מקומות, קבצים של מאמרים על תקופת לשון חז"ל. אבל למשל, אפילו בכתב יד קאופמן המפורסם, יש ניקוד, למשל, במקום הלל מנוקד תמיד, או כמעט תמיד, הלל. ובמקום אישה, במקומות מסוימים, אשה, כן? בסגול. ובמקום, זה ידוע, במקום רבי, בכלל אין רבי, בכל כתבי היד של חז"ל אין בכלל רבי, יש ריבי לפעמים, ולפעמים רבי, זאת אומרת שהאי הופכת לאה, כן? ואותו דבר למשל סנהדרין, כן? שזה בא בכלל מסנהדריון, אז זה היה כנראה צריך להיות אי, וכאן זה נהפך להיות אה. אנחנו בכלל אומרים אה, לשם כדי לצאת מהבעיה הזאת. בכל אופן, אז אתם רואים, הנה גם ההברזתי הזה היה קיים כבר בתקופת חז"ל.
עכשיו נלך לתחום אחר לגמרי, מערכת הזמנים, שידידי ורעי דוקטור מישור כתב על זה מחקר חשוב ביותר, ואם אני אתאה אז הוא בוודאי יתקן אותי. כאן אתם יודעים שאחד השינויים הגדולים מלשון המקרא, אין לנו ויומר וילך, אין לנו הלוך הלך, כן, הלוך הלכו העצים, גם לא הלוך הלכו החבריה, כן, אין לנו הצורות האלה, ולעומת זאת, יש הבדלים שאנחנו לא יכולים להיכנס לפרטים, אבל אחד הדברים המעניינים הוא שצורת הבינוני משמשת להביע את העתיד. זאת אומרת, למשל, אמרו עליו הרבי חנינה בן דוסה שהיה מתפלל על החולים ואומר, זה חי וזה מת. בלשון ימינו היינו מצפים, זה יחיה וזה ימות. משתמשים בבינוני לציין את העתיד. או הסתכל, כולנו יודעים את זה ושומעים את זה בנסיבות מאוד מאוד לא משמחות, הסתכל בשלושה דברים, ואין אתה בא לידי עבירה, אבל היינו מצפים, הסתכל בשלושה דברים ולא תבוא לידי עבירה. וכן הלאה. או משפט מהתוספתא, כל המתאבלים עליה בעולם הזה שמחים עמה לעולם הבא. אבל היינו מצפים, ישמחו. כן? עכשיו, יש דברים כאלה בעברית שלנו? ודאי שיש. מה, אנחנו לא שומעים משפטים כמו, הוא טס בעוד שבועיים. היינו מצפים יטוס, אבל הוא טס. בעוד חודש הוא מתחיל קורס טייס. כן? הם עוברים דירה בעוד שנתיים. כן? הם באים אלינו לפסח, לא לפסח בדרך כלל, כן? אם כך, עכשיו אתם יודעים שגם היום כבר כולנו מלמדים ולומדים שמותר להגיד הן הבנות ילכו והדלתות ינעלו, אבל אותנו עדיין לימדו ש... הדלתות תנעלנה, והבנות תלכנה, הבנות בניי והצומצוני וכל ה... כן, צריך להיות סדר. אבל מה... ועדיין שואלים אותנו, אני כבר מזמן לא במזכירות המדעית, אבל נדמה לי שעדיין... זה נכון שהאקדמיה התירה להגיד, הבנות, כן, התירה לפעמים, כן, נכון. איך? אז זה היה דותן, אבל האקדמיה תמיד אומרת, מאז שאני באתי למקצוע הזה בשנת 92, אנחנו תמיד אמרנו שהאקדמיה איננה צריכה להתיר, כי זה כבר הותר לפני 2000 שנה. כן, נכון, אז הנה, זה הדברים האלה. בכל אופן, טוב. עכשיו רבותיי, מה שאני רוצה לומר, שלו בתקופת חז"ל הייתה אקדמיה ללשון, ולו היו שומעים לה, אז לא הייתה לשון חז"ל. זאת אומרת, הלשון הנפלאה הזאת, שאנחנו כולנו מתבשמים ממנה, וכולנו קוראים, לא תמיד כבר מבינים, אבל כן, ספר האגדה וכו', תלמוד ומדרש, וחוזרים לארון הספרים וכו', כל זה לא היה. הלשון הייתה ממשיכה להיות כמו לשון המקרא. ועכשיו אני אתן לכם כמה דוגמאות אחרות, זאת אומרת של שינויים שקיבלנו אותם והם לא היו קוראים לולי, לא לולי אלא לו, אז הייתה אקדמיה. למשל מילה כמו שלי, שלי ושלך, לא קיימת בתנ״ך, כמעט שלא קיימת. כרמי שלי לפניי, כן, בשיר השירים, אבל זה זניח וזה כבר מבשר את לשון חז"ל. כן? אין דבר כזה. זאת אומרת, אם אני רוצה להגיד, כן, השיר של שלמה, אז אשר לשלמה, אשר לדוד, תהילה לדוד, ואז אחרי שהשל הזאת נכנסה, זה אפשר משפטים כמו שלי ושלכם, שלה היא. איזה יופי. כן? רבי עקיבא אומר, מה הוא היה אומר לולי הייתה לשון חז"ל? איך הוא היה מבטא את זה? שלי ושלכם. אז ודאי יכול היה להגיד, תורתי ותורתכם, תורתיי, כן, אפשר, אבל זה לא, כן, זה לא אותו דבר. או למשל, כן, המשנה הראשונה במסכת בבא מציעה, כולה שלי, חציה שלי, איך נגיד את זה בלשון המקרא? קשה. וארבע מידות באדם, האומר שלי שלי ושלך שלך, זו מידה בינונית וכולי וכולי, שלי שלך, כל זה לא היה יכול להיות קיים. עכשיו גם הצורות האלה, ששוב אני לא בא, זה לא, אם איך אומרים היום בשפה האופנתית,
אני לא בא עכשיו ממקום של לשפוט את זה, ממקום שיפוטי. אני רק אומר שלמשל, למשל לומר ולוחל וליגע וללך ולרד וליתן, לא היו קיימות. מה, אם מישהו בזמן דוד המלך היה אומר דבר כזה, אז הם אומרים לו, what kind of a sprach is this? אבל מתקופת חז"ל זה קם ונהיה. כי או שלא תקנו, או שתקנו, אבל לא שמעו להם, כמו שהיום בדרך כלל לא כל כך שומעים. וגם צורות כמו נידון, ניצוד, נילוש, היינו צריכים להמשיך להגיד, תראו איזה סבל, נדון, נצוד, נלוש, לא משנה. אבל רק אני אומר, אלה צמחו מפני שהיו שינויים. נימול, דרך אגב, כבר במקרא, אתם יודעים. וכל בני ביתו נימולו איתו. אם באמת מי שכתב את זה כך הגה, מי שאורתודוקסי מאוד חושב שזה הקדוש ברוך הוא, אבל מי שלא יודע שאדם כתב את זה, אם הוא באמת אמר שם נימולו, אנחנו לא יכולים לדעת, אבל אלה שנקדו, הם כבר נקדו פה כמו לשון חז"ל, הרי שמענו מתי הניקוד הומצא. עכשיו, אוצר המילים עבר מהפכה ממש. אתם יודעים שבמקום המילה נכנס, לא הייתה קיימת, כן? אתם יודעים שיריחו הייתה סוגרת ומסוגרת מפני בני ישראל, אין יוצא ואין בא, נכון? אבל לא היה אז הבדל בין בא לבין, והמן בא. אז מה הכוונה? שהוא בא רק עד לשם? או שהוא כבר entered? אז הנה באה המילה נכנס, זה חדש בלשון חזר. וגם המילה חזר, לא היה חזר במקרא, רק שב. כן? ולא הייתה קרס, זה הרבה היינו מוותרים על זה, נכון? הייתה רק בטן, כן? וקרס, קרס, כן, קרס, קרס, לא משנה, כן? ואפילו גוף לא היה, כן? המילה גוף לא נמצאת בתנ"ך, רק גופה פעם אחת, כן, לא עלינו, אבל בצבא לפעמים השתמשו בזה גם כתחליף לגוף. והמילה נאה לא היה, כן? והמילה חמה, כן, במקום כן, שמש, התחילו להגיד בלשון חז"ל חמה, במקום ירח לבנה, זה ידוע, המילים האלה נמצאות בתנ"ך, אבל מעט מאוד, ובספרים המאוחרים, אפילו ממון אין בתנ"ך. מה יש בתנ"ך? כסף, כן, אבל כסף הוא דו-משמעי, כי כסף זה גם המתכת, כן? וככה אני לא אמנה כרוכל את כל השינויים, אבל אתם רואים, באוצר המילים שינויים גדולים. עכשיו, אתם יודעים, נכנסו הרבה מאוד מילים לועזיות. עכשיו, הקינה, הקינה בקוף על הלעז, לא הקינה נחמה, אלא הקינה בקוף, כן? כשאני אומר קוף, אני צריך קצת לצחצח את גרוני. אז אתם יודעים שהקינות האלה על הלעז, כבר לא מדברים עברית, כבר כל ה... אז אתם יודעים שמורי ומורנו ורבנו קוצ'ר, כשהוא נכנס לשיעור, שהוא לימד את המילים הלועזיות, בלשון חז"ל המילים השאולות מיוונית ומלטינית, הוא היה אומר משהו מעין זה... בסדר, אני אספיק. הוא היה אומר משהו מעין זה... האוויר שאנחנו נושמים הוא יווני, נכון? אוויר, האר, כן? הפנקס שאנחנו כותבים בו הוא יווני, הספסל שאנחנו יושבים עליו הוא לטיני, סובסליום, כן? הווילון שמכסה את מה שאין פה וילון, אבל לא חשוב, כן? הוא, כן, זה ולום וכולי וכולי וכולי. תראו כמה מילים לועזיות. עכשיו, כיוון שנותרו 5 דקות, אז מישהו יכול לבוא ולשאול אותי, אז מה המסקנה שלך? אז קודם כל לא צריכה בכלל להיות מסקנה. אני מתאר, אני בלשן. תיארתי לכם, אמרתי לכם, יש תופעות כאלה אז, יש תופעות כאלה עכשיו. בזה גמרתי. וכאן אני פשוט יוצא נגד אחד הדוברים, שדוברים פירושו גם דוברות, שכל הזמן אמר שהאקדמיה היא המתקנת. אין עיוות גדול מזה. אקדמיה חוקרת ומתארת. הנורמטיביסט, יכול להיות אדם שהוא נורמטיביסט שיש לו גם השכלה אקדמית, זה לא בושה. אבל זה לא חובה, ואלה שני עיסוקים אחרים לגמרי. אז ראשית, התשובה שלי, אני לא מסיק מזה כלום.
התשובה השנייה היא שאני כן מסיק כמה מסקנות, אבל אישיות שלי ומישהו אחר יסיק מסקנה אחרת. אני למשל נזכר בדברים הנפלאים שכתב זאב בן חיים בספר, זאת אומרת, בחוברת לשון עתיקה במציאות חדשה, שנתפסה גם בספר במלחמתה של לשון, שבכלל, ותראו מי כותב את זה, בן חיים, שהוא גם גדול לחוקרים שלנו, אבל הוא גם גדול המתקנים. הוא היה נשיא האקדמיה ללשון למשל, כל ההחלטות בדקדוק הם ברוחו ובצלמו, אחר כך מרדו בו קצת. אבל מה הוא כותב? לשון הדיבור, וזה הוא כתב בשנת 53, לשון הדיבור העברית, אף על פי שאין היא עדיין עמוקת שורשים ועצמאית ממש, מוטב שננהג בה לפי הכלל, כל המדיר עצמו מן התיקונים, הרי זה משובח. אם תהנה לשון הדיבור מחופש ותיפטר מעולם של המתקנים למיניהם, תהה גם לשון התרבות נזכרת. ואידך זיל פרס, כמו שמישהו אמר פעם. זה דבר אחד. דבר שני, וזה אני באמת מסיים, ברוח דבריו של בן חיים, צריך להבחין בין שיבושים סתם, שהם יכולים להיות פרי של בורות, או פרי של כל מיני דברים, פרי באושים מצד אחד, לעניינים שהם תהליכים. עניינים שהם תהליכים בלשון, הוא מביא כמה דוגמאות, אני סתם, אני אומר, אם מישהו ירצה לומר שאני כבר לא דורש מאנשים להגיד בחלומי אבל בחלוני, מפני שכבר הבסיס להבחנה הזאת כבר לא קיים לפחות 1,000 שנה בדיבורנו, או מי שירצה לומר שכתבתם וקניתם, אפשר לומר את זה ויש לזה היגיון מסוים, כי אני כבר לא מבטא תם, אני לא מתאים את התם אלא אני מתאים את התו, דברים מסוג זה, ותביעו שמותר לנו להגיד ישן וחפץ ושמם, כמו שהאקדמיה באמת התירה, אלה הם תהליכים. אז אני אסיק מזה שלתהליכים אנחנו צריכים להיות סובלניים, לשיבושים פחות. תודה.